פוגל, אפילו אימא שלי לא יכולה להציג אותי כמו שאתה כתבתי. <laughs> תודה רבה גם על המילים החמוץ וגם על ההזמנה. פרופסור mm -hmm. דודי שוורץ, הרקטור, ידידי ירון זליכה, מכירים הרבה שנים. אני שמח להיות פה בעקבות חוק טל או חוק... קשב, זה שוויון בנטל משהו, ו... וגם היום אריאל הוכרזה כאוניברסיטה, ואני חושב שזה יום גדול. <עובת> מכללת אריאל היום קיבלה מעמד של אוניברסיטה, ואני חוזר ואומר, זה יום גדול, ובאמת הוסר פה, פה למעשה מסך של צביעות. כשרצו לתת למעמד של האוניברסיטה, כי היא עומדת בכל הפרמטרים, אז אמרו, זה, אמרו שזה פוליטיקה. אלה שהתנגדו זה לא פוליטיקה, אלה שרצו זה כן פוליטיקה. ופתאום חסר כסף, למרות שאמרו שיוסיפו. כל השנים דוחפים לפתוח אוניברסיטאות, לפתוח מחקר, להרחיב, אבל היום אני שמח ואני רוצה לברך את שר האוצר ושר החינוך. שהתעקשו באמת והגיעו למעמד הזה. אני ברשותכם מספר מילים על, על המשרד, שאני, המשרדים שאני עומד בראשם, אבל אני גם רק במשרד התקשורת במספר מילים, אחר כך עוד כמה משפטים על איך אני רואה את כל הנושא של חוק טל, השתלבות של החרדים. לגבי משרד התקשורת, אנחנו יודעים, מכירים את, את הרפורמה בסלולר, אבל אני חייב להגיד לכם איך אני רואה את הדברים. ואין לי ספק שהבוגרים, שזה רק 300 ביומיים האחרונים, וכל 2,500 שלומדים פה את המקצועות בתחומים שונים, שבאמת אתם תגיעו לשוק ותתפסו תפקידי מפתח, באופן טבעי אין מה לעשות, האקדמאים הם תמיד למעלה. ב-99% מהמקרים, ו... אז אני אומר לכם איך אני מסתכל על המקומות שאני מגיע אליהם. אני אומר, אם אתה מקבל תפקיד של שר, מנהל, מנכ"ל, חשב, לא חשוב מה, תפקיד בכיר, לנגד העיניים שלך, או נגד עיניי, עומד הציבור. כשליח ציבור עומד הציבור. אני בודק מה האינטרס של הציבור וחוזר אחורנית. שימו לב, לא מה האינטרס של אף אחד בדרך, של הציבור. שלחו אותי לשרת את הציבור. ואני אומר, אם אתה שר החקלאות, אל תהיה שר החקלאים, כי אם אתה שר החקלאים, עגבנייה זה 20 שקל קילו. ואם אתה שר השיכון, אל תהיה שר הקבלנים, כי אין דירות, או שדירות עולות מיליון וחצי שקל. תעזור לחקלאים, תעזור לקבלנים, בשום שכל, אבל לנגד עיניך צריך לעמוד הציבור. ולי היה מאבק לאחרונה במשרד הרווחה דווקא, עם העמותות. העמותות אמרו, מה אתה רוצה, אנחנו חייבים לצלם נזקקים. אם לא נצלם נזקקים, לא נקבל תרומות. הוויכוח שלי איתם היה אחד. אנחנו פה בשביל הנזקקים, או הנזקקים בשבילנו. אם אנחנו בשביל הנזקקים, בואו ניתן להם בלי להשפיל אותם, בלי לפגוע בכבודם, ובואו ניתן להם כמנהג העם היהודי, מתן בסתר. אין יותר יפה מזה. אבל אם אתם רוצים להתחלף בתפקידים ולקחת נזקקים, שגם ככה החיים לא יראו להם פנים, ולהשפיל אותם פעם נוספת, ולהזמין אותם בשעה חמש לקבל חבילות, ולפתוח את המשאית רק בשבע, ערב חג, שכולם ממהרים וכולם עצבנים, ואז לזרוק את החבילות, והם קופצים על זה ולצלם אותם. ולראות בעולם, תראו, עם ישראל קופץ על האוכל, או רב על האוכל, זה לא פה. לא רוצים, תודה רבה, עשינו את זה לבד, הבאנו כסף, חילקנו תלושים, אנשים קיבלו eh, תלושים, קשישים קיבלו 300 שקל, משפחות קיבלו 500 שקל, יכול להיות שזה לא מספיק. תמיד זה, יש מקום להוסיף ומקום יש יותר, אבל הם לא הושפלו. ואני אומר לכם, את התמיכה הכי גדולה קיבלנו דווקא מהנזקקים. אחרי שחייל אמר, אני לא רוצה לצאת הביתה לחג, כי אמא שלי שלחת אותי לעמוד בתור לקבל חבילה, וילד לא רוצה לצאת מהפנימייה בראש השנה, כי הוא יודע שהוא צריך ללכת לאיזה פינה שם אה, לקבל חבילה, אמרנו, פה, פה זה יעצר. שוב, על אותו עיקרון. משרד הרווחה צריך לטפל בנזקקים, לא בעמותות. לא באף אחד בדרך, לא רוצה לפגוע בכבודו של אף אחד, באף אחד. צריך לשתף פעולה, אבל לא להיות שם בשבילהם. וזה הסיפור בסלולר, וזה הסיפור בכל תחום מתחומי חיינו. אני חושב שזה הסדר הנכון. ולכן, ככה פעלתי וככה אני פועל. לגבי הנושא השלישי, האקטואלי, של שוויון בנטל, אני חושב שהוויכוחים האלה הביאו אותנו למקומות שלא רצינו להיות שם. לא התכוונו להיות שם. הביאו אותנו ליריבויות מיותרות, לקוטביות. אני חושב שאפשר היה להגיע להסכמות. פשוט פה הבינו שכמה שאתה קיצוני יותר, יש לך יותר רייטינג, יש לך יותר הישגים. ואני חושב ש, שאנשים טעו. מי שחושב שעל הרקע של הקצנה, והרגע של לא בהדרגה לאלתר, לא גיל 26, גיוס לכל 18, ומי שחושב שהוא יכול לשנות דברים, או מנהגים, או נוהגים של 64 שנים בחודש, הוא פשוט לא מבין על מה הוא, מה הוא סך. ואני לא יודע כמה תמימות יש בזה, ואני לא רוצה להשתמש במילים אחרות. להביא את העם הזה היום לשסע, להביא את העם הזה לקוטביות, זה דבר שאנחנו לא צריכים אותו. אנחנו לא צריכים אותו, הוא מיותר. ואני מאמין שאנחנו, בעזרת השם, דווקא אנחנו עכשיו, בקואליציה שנשארה, כן תיתן את המענה. ואני מאמין בזה כי יש נכונות. שוק העבודה אני כבר לא מדבר, כי כל התרגיל הוא ככה, להוציא את תלמיד הישיבה מהישיבה, כדי שאחר כך הוא כבר לא יכול לחזור וישתלב במעגל העבודה. לא צריך טריקים ולא צריכים שטיקים. יושבים פה אנשים שלא רק רוצים להשתלב, גם משלמים טוב כדי להשתלב. אלפי אנשים שאנחנו רואים הוכחות מול העיניים. לבוא להציג אותם כהשתמטים ויושבים על הצוואר של המדינה, רבותיי, זאת טעות. זאת טעות שלדעתי, את מה שהם חושבים שישיגו מזה, הם לא יקבלו. זה נכון. בקשה, יש לנו... זה נכון, אני אומר לכם בצורה הכי גלויה, לצבא לא נוח. לגייס חרדים. לא נוח. כי תראו, אם הוא צריך לשלוח אה, חייל אה, לקורס חופשים, אז הוא לא יכול לשלוח לבה"ד 10, כי יש שם חיילות, אז מביאים את המדריכים ליחידה. אני לא אומר שזה נוח. אבל אפשר להסתדר עם זה. אפשר להסתדר את זה, אפשר להסתדר את זה מצוין. והיום החרדים שמגויסים שמגי... גם לשחר וגם למסגרות אחרות, לנחל החרדי, אנחנו שומעים עליהם רק דברים טובים ורק תשבחות. זאת אומרת, שאם באים ואומרים, אנחנו מוכנים, אבל בהדרגה. בואו ניכנס בצורה מסודרת. אפשר היה לעשות את זה, ואני מאמין שאנחנו נעשה את זה. הדבר הכי חשוב זה שיתוף פעולה והסכמות. לא כיפופי ידיים. רבותיי, מדובר באחים, מדובר בעם יהודי. לא לכופף ידיים, בטח לא לשבור ידיים. בשיטות האלה אנחנו לא נגיע לשום מקום. לגבי ההמשך, אני צופה שבימים הקרובים אנחנו נצטרך לגבש משהו, יחד עם המפלגות החרדיות, ואני מאמין שאנחנו שוב נגיע להסכמות. נגבש אה, איזושהי הצעת חוק או סוג של הסכמות ו ואנחנו ניישם את המהפכה השקטה שמתחוללת במגזר החרדי. יש מהפכה שקטה ואני יכול להעיד מעדות ראשונה שבמשרד אה, הרווחה יש שיתוף פעולה בלתי רגיל עם המגזר החרדי, דבר שלא היה בשנים האחרונות. הם בשנים, הם לפני זה השתדלו להצניע את הבעיות של הרווחה, את הבעיות החברתיות, לא היו מציפים אותם. היום יש לנו ממש תוכניות דגל במגזר החרדי, יש שיתוף פעולה בלתי רגיל, וה, וממש המשפט של, של הפרה רוצה להעניק יותר מאשר העגל רוצה לנהוג, זה ממש מתאים. הם רוצים... הם רוצים עוד ועוד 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 ועוד, ואנחנו, לא אמרתי את זה הפוך, אני תמיד מתבלבל בזה. זה, זה בסדר? פעם ראשונה שלא התבלבלתי במשפט. זה גם קורה. על כל פנים, הם מבקשים להשתלב במערך החרדי, הם מבקשים להשתלב במערגל החברתי, סליחה. בתוכניות נוח"ם יש לנו, שזה נקרא נוער חרדי מנותק, המון בנושא של פיגור באוטיזם, מאוד מאוד מעורבים, מאוד משתפים פעולה. ואין לי ספק שגם המגזר החרדי מבין שהשכלה זה מפתח לעולם התעסוקה, מפתח להצלחה, מפתח למעשה, כמעט לכל דלת זה מאסטר. ש... שכל גוף, כל אוכלוסייה שמשקיעה בזה, היא רק יוצאת נשכרת. אני חושב שמה שקרה היום זה סוג של משבר, אבל גם סוג של הזדמנות. סוג של הזדמנות שאפשר יהיה להגיע באמת ולייצר שינויים שלא ייצרנו הרבה הרבה מאוד שנים, ושהחברה... גם החברה החרדית וגם החברה הלא חרדית זקוקה לשינוי הזה, זקוקה לדחיפה הזאת. ואין לי ספק, פעם אחת השכלה, פעם שנייה גיוס בהדרגה, מסודר, לפי הצרכים, לפי ההתאמות, אנחנו נוכל להביא ולהגיע למקומות שכולנו נהנה מהם. לכם ולבוגרים, באמת, אני מאחל הצלחה רבה בהמשך הדרך. גמרתם תואר, אבל אתם רק עכשיו מתחילים ללמוד את החיים. שסקרנות לא תיפסק. תמשיכו ללמוד, להתקדם ולרוץ קדימה, לכם ולבני המשפחות. בהצלחה רבה.